תושבים ותושבות יקרים, אני פונה אליכם בחודשים האחרונים בכל אמצעי התקשורת האפשריים כדי לבקש ממכם להישמע להנחיות ההתמודדות עם נגיף הקורונה. אך לצערי, בשעות האחרונות קיבלתי נתונים שמראים שרמת התחלואה בעיר עולה ובקצב גבוה. אני מבקש ממכם בכל לשון של בקשה להקפיד על ההנחיות. אם לא נעשה את זה, נגיע למצב שוב של סגר גם על שכונות מסוימות ואולי גם בעיר כולה. חייבים להישמר נקודה. אין פה מקום לשיקול דעת. גם בעסקים, גם ברחוב, גם בגינות הציבוריות וגם בפתים הפרטיים. לא להגיע למגע אחד עם השני. מסכות כל הזמן. לשמור על היגיינה מרבית ולהישמע לכללים. אנחנו נבצע מלבד ההסברה אכיפה נחרצת ונחושה בכל מקום. אנחנו לא רוצים להגיע לזה, אבל לא תהיה ברירה. אנחנו רוצים שלכולנו תהיה בריאות מלאה ושהעסקים ימשיכו לעבוד והמשק יהיה פתוח. אך זה בידיים שלנו. אם לא נשמר, לא נזהר, לא נקפיד, כל הגילאים, בכל המקומות, כל שעות היממה, אנחנו נגיע למקום לא טוב. אני מבקש מכם להירתם, להישמע להנחיות, ושכל אחד יאיר לזה שלידו בכל מה שקשור לנושא הזה. תודה רבה לכם.